יופי. ברוכים השבים לפודקאסט בתוספת הזמן. באר שבע מצליחה לברוח 4 נקודות הפרש, התל אביביות מצמצמות את הפער אל מול בית"ר ירושלים. והאם בית"ר ירושלים במשבר? שלום לאיתי. שלום זור, מה שלומך? סיכום מחזור, יוצאים לדרך. בסדר גמור, אנחנו מתחילים בכל הכוח. נתחיל עם המשחק הראשון של המחזור. עירונית טבריה מארחת הפועל תל אביב, שנמצאת בתנופה ולא עוצרת. 2-0 במשחק חוץ, משפר קצת את מאזן משחקי החוץ שלה. מה יש לך להגיד על המשחק? קודם כל, אתה ראית את הקהל של הפועל תל אביב? יצא לך לראות... ראיתי את הקרקס הנודד. וואו, תשמע, איזה יופי של... שלחת לנו גם תחת צוצרות. איזה יופי של צבעים שם באצטדיון בראל. הפועל תל אביב עשו שם מופע בצהריים. אם אני לא טועה, אף קבוצה מהגדולות עדיין לא שיחקה שם בצהריים, העונה, והפועל תל אביב פיצצו את האצטדיון באדום, שמעתי על אנשים בכל חור באצטדיון בראל. באמת היה כיף לראות את הקהל של הפועל במשחק הזה, והפועל תל אביב ממשיכה לנצח, שער נקי שוב, שוב פעם בלי מאיים בו, היא מצליחה לשמור על שער נקי, ממשיכה ברצף ניצחונות שלה, מתקרבת ל4, אולי יהיה לה איזה אוהד שיסתפר בקרוב בניצחון החמישי. אבל הפועל תל אביב שוב לא מציגה יכולת טובה, והשאלה שלי אליך, איך לדעתך זה יחזיק מים קדימה, כי אני קשה לי קצת עם החוסר ביכולת הזאת, במיוחד במחציות הראשונות, הפועל לא פותחת טוב משחקים, קשה לי קצת עם איך שהפועל נראית בהתחלה של המשחקים, ולטעמי, לאורך הזמן הארוך, היא יכולה לאבד גם משחקים. זה מרגיש לי, דיברתי על זה גם בפרק קודם, זה מזכיר לי את בית"ר ירושלים, גם של העונה שעברה וגם העונה, שהיא מונעת מהאנרגיות של הקהל בעצם. וככל שהקהל דוחף, אז הם מצליחים לדחוק וכאלה, אבל ברגע שלדעתי הם יגיעו עוד פעם למשחק מול יריבה גדולה, זה עלול להתפוצץ להם בפנים, וברגע שיהיה הפסד או 2 ברצף, הם ייכנסו לאיזשהו כדור שלג שיהיה להם קשה מאוד לעצור. אלא אם כן, ברדה רגע יעזור אומץ בעצם, וישחק קצת יותר התקפי, וייתן לשחקנים שלו מעט יותר חופש, ולא יגביל אותם כמו שהוא עושה היום, ודיברנו על זה גם בשיח שעשינו על הדרבי. זה גם ממש מוחשי. אתה רואה את ההרכבים של הפועל תל אביב, ברדה בוחר לא בכל המשחקים ללכת עם כל הכוח ההתקפי שלו, ולברדה יש לדוגמה, להבדיל ממכבי חיפה, יש לו שחקנים שהם יכולים להיות מכריעים, וזה מה שמביא לו את הניצחונות במשחקים האחרונים. הפעם זה לא היה טוריאל או לואיזו, אבל כן באו אל קוקין ולמקין עם שערים יפים, אבל לברדה יש שחקנים מכריעים, כמו אלטמן שיודע לעשות שערים מכריעים, כמו טוריאל שהביא לו נקודות בכמה וכמה משחקים שערי ניצחון, כמו לואיזו שהביא לו שער נגיד נגד באר שבע. זה ההבדל לדוגמה בינו לבין מכבי חיפה, שהיא לא מצליחה להביא שערים מכריעים במשחקים כמו בתיקו שהיה להם, אנחנו נדבר עליו גם, אבל אין להם מכבי חיפה לדוגמה את השחקנים האלה שיבואו ויעשו את השער ניצחון, ולהפועל תל אביב כן יש, ולכן זה עובד לברדה עד עכשיו. השאלה, וזה אמרת גם, שהאם היא תצליח באמת לעשות את זה מול הקבוצות הגדולות, היא נכנסת לפלייאוף עוד מעט, יש לה גם משחק מול מכבי חיפה בבית, קשה לי לראות את החוסר היכולת הזאת, ואת היכולת המאוד פושרת הזאת, לאורך רוב המשחקים שלה, קשה לי לראות את זה תופס לאורך זמן. אם אני מסתכל היום על הפועל תל אביב, אני הייתי כן מצפה מברדה ללכת קצת יותר התקפי וקצת יותר ליזום. והפועל תל אביב בשבוע הבא תארח את הפועל ירושלים, 6 בצהריים. עוד שעה מוקדמת. והפועל ירושלים מוציאה תיקו במכבי חיפה, אחרי שקיבלו כרטיס אדום מאוד מוקדם. מאוד מוקדם. הוציאו שם עצבים שכבר היו ביתרון. הוציאו עצבים על סדריק דון. כן. בעצם סוג של נקמה כזאת. מכבי חיפה מצליחה, אפשר להגיד לחלץ תיקו, כי היא לא באמת יצרה יותר מדי מצבים בחלקים שאני ראיתי. בישול גדול של גיא מלמד. בישול ענק של גיא מלמד. שער יפה מאוד של שני חלוצים, שמאוד, אני רוצה רק שנייה להגיד על השער, מאוד רואים איך הם מכירים את המיקום אחד של השני, וזה מפתיע, כי הם לא משחקים יותר מדי ביחד, פה ושם בחילופים, אחרי שבחר מכניס ומשנה את המערך לשני חלוצים. זה מאוד מפתיע, כי מלמד ממש ראה את התזמון של הריצה של סטיוארט, שפתח יפה לימין ועשה שער נהדר. באמת שער יפה שלא דיברו עליו מספיק. אז מכבי חיפה מחלצת נקודה, אפשר להגיד, מהפועל ירושלים, שממשיכה לצבור נקודות במשחקים האחרונים, ומשחק מכוער עובד לה, חשוב להגיד. זה עובד לה, היא מצליחה להוציא את הנקודות, הקהל שלה באטרף, וזיו אריה מתחיל לחזור למסלול. ונעבור... קצת רק על המשחק באמת, קצת קשה לי עם המשחק הזה של הפועל ירושלים.
קשה לי. הפעם אני פחות נוטה להסתכל על זה באופן קונקרטי יותר, בגלל באמת האדום המוקדם, ושהם הובילו ורצה לשמור כמה שיותר על התוצאה. קשה להאשים אותו במשחק הזה, בשיטת המשחק שלו, אבל מה שכן, אני לא חושב שזה יכול לתפוס לאורך זמן. בדומה למה שאני מדבר על הפועל תל אביב, קשה לי לראות את זה תופס לאורך זמן, כי בנוסף גם לעכשיו חלון ינואר שנסגר בדיוק היום, קשה לי היום לראות את הסגל של הפועל ירושלים אל מול שאר הקבוצות שמאוד התחזקו. אשדוד הביאה שחקנים מעולים, אילון אלמוג, את מנדי מבית"ר ירושלים, החתימה עוד זר לקישור. הפועל חיפה אפילו מתחזקת בזר שבאר שבע סיכמה איתו, ואלון תורג'מן. גם קריית שמונה יש לה את הזרים המכריעים שלה, ולהפועל ירושלים מרגיש לי שמאוד חסר. מאוד חסר לה שחקנים שיכולים להשפיע על המשחק הרבה יותר. ובמיוחד בחלק ההתקפי היא לא מצליחה להניב הרבה גולים, וזה בעיה. אבל אל מול הקבוצות האחרות שמתמודדות איתה, אם אני מסתכל היום על הסגל של הפועל ירושלים אל מול שאר הקבוצות, הוא הכי חלש בפער. הוא הכי חלש בפער, כמובן בלי חוץ מריינה, שככל הנראה כבר ירדה, אבל אל מול הפועל חיפה, קריית שמונה ואשדוד, שהם המתחרות שלה על הפלייאוף התחתון, על הירידה כמובן, היא נופלת מהם ברמות, אתה רואה, אין להפועל ירושלים אף שחקן כמו, לדוגמה, אלון תורג'מן שהגיע, כמו אילון אלמוג, כמו, אפילו שחקן שהוא בפוטנציאל, כמו אילי חג'אג', קשה לי לראות אחד כזה בהפועל ירושלים, כי השחקנים הבולטים שלה הם לא פוגעים כרגע, ולכן גם אין לה אוגריסה או יאיר מרדכי, ולכן כרגע מבחינתי עדיין המועמדת החזקה לרדת ליגה, למרות שהפועל חיפה ירדה מתחת לקו. ורק נסיים עוד מילה על מכבי חיפה, הזכרתי את זה בדיון על הפועל תל אביב, שמה ההבדל ביניהם? שהשחקנים המכריעים בעצם להפועל תל אביב במשחק הזה, גם אם היא הייתה מתקשה, יש לה את אוריאל שיכול לבוא לעשות 2-1 משום מקום, ויש לה את לואיזו שיכול לייצר פעולות. למכבי חיפה אולי זה ישתנה עכשיו עם בנסון שהגיע, אבל אין לה שחקן שייצר את המהלך הזה שיעשה את השינוי, במיוחד שמיכאל אוחנה, שהוא היחיד שיכול לייצר גולים משום מקום, יוצא בדקה 60 בדרך כלל בכל משחק, ולכן מכבי חיפה גם כרגע ממוקמת שאיפה שהיא ממוקמת, והיא כרגע מאוד מאוד רחוקה מהמקום לאירופה, מהליגה. והיריבה העירונית שלה מפסידה בבית לאשדוד 2-0, אשדוד צוברת עוד 2 נקודות, אשדוד מתחזקת בחלון הזה. 3 נקודות. צוברת עוד 3 נקודות, סליחה, זה 2 שערים. כן. מתחזקת מאוד בחלון הזה, ובעצם מקבלת החלטה שהיא נשארת בליגה. כן, כמו בשנתיים האחרונות, בשתי העונות האחרונות, אותו דבר, ג'קי מסובך בשנים האחרונות, באזור ינואר מחזק את הקבוצה מאוד, ותשמע, אני קצת לא מבין למה הוא פשוט לא עושה את זה לפני. למה לחכות עם כל הרכשים האלה? את אילון אלמוג אולי היה אפשר להביא בהשאלה, גם להביא אולי זר לעמדת המגן, ואת הקשר הם הביאו עכשיו, דיברנו. לא, אילון אלמוג לא היה משוחרר לצורך העניין. מה קרה פה? היה פה הרי סבסוב. הפועל חיפה קיבלה אישור עקרוני בביתר על דור חוגי, שבסוף סירב להם, חשוב להגיד, ואנחנו גם על זה נדבר. אבל הוא סירב להגיע לפועל חיפה, שבעקבות זה שביתר נתנה אישור עקרוני, היא העבירה את איסט לפועל באר שבע, שבעקבות זה החליטה להשיל את אילון אלמוג. אני לא בטוח שבסוף זה הגיע בגלל חוגי, השחרור של איסט. זה הספסוף, זה 1 על 1 על 1, בסוף כל קבוצה צריכה לעבור את הספסל שלה. כן, אבל יכול להיות שגם היה לה איזושהי סגירה באמת על תורג'מן, שאיזשהו מילה בין יואב כץ לאלון ברקת, שברגע שאיסט יעבור, אז תורג'מן יעשה את הדרך ההפוכה במחיר סביר. אבל אמרנו את זה על החיזוק של אשדוד, תשמע, הם הביאו שחקנים שהם מעל הרמה של לרדת ליגה, יש להם הרכב. אם אני מסתכל היום על ההרכב של אשדוד, יש להם בחלק הקדמי את אנסה, את אילי חג'אג' שהוא פוטנציאל גדול, אני עדיין מסתכל עליו כשחקן טוב לליגה הזאת, אילון אלמוג, אבישי כהן שנפצע עכשיו לחודשיים, אנחנו נאחל לו החלמה מהירה, מנדי, אחלה של מגן, יש להם עדיין את הוואני, נימצ'יסקי, גורדנה שגם עכשיו נפצע, תשמע, יש להם מוצ'ה, מלא שחקנים. יש להם מאמן שחקן. יש להם מאמן, 2 מאמנים, אבי אבינו, תעודת פרו. בקיצור, אשדוד, אם אני מסתכל על הסגל שלה, הוא הכי איכותי מה4 הקבוצות שכרגע מתמודדות על הירידה, אולי ביחד עם קריית שמונה. אני לא רואה אותה יורדת עם הסגל הזה, אני לא רואה את אשדוד יורדת. והפועל חיפה דווקא בבעיה. בואו נעבור לעוד קבוצה מעניינת שאנחנו מאוד אוהבים, הפועל פתח תקווה. מנצחת עוד משחק חוץ קשה בדוחה, 2-1, ובעצם פותחת פער קטן.
פותחת כבר פער של 4 נקודות, שהיה סופר סופר חשוב בגלל הרצף הקרוב של הפועל פתח תקווה. יש לה עכשיו את הפועל חיפה, ואז יש לה 3 משחקים נגד הפועל תל אביב, מכבי חיפה ובאר שבע, לא לפי הסדר הזה, אבל יש לה 3 משחקים נגד 3 הקבוצות האלה, אז הפער 4 הזה שהיא פתחה עכשיו גם מסכנין וגם מנתניה. 2 משחקים. כן, 2 משחקים פער כבר. שוב, הולך להיות לה עדיין רצף קשה. בגלל הרצף הזה, הסיפור עוד לא גמור. בתמונת הפלייאוף, אבל כשאתה מסתכל על הפועל פתח תקווה וסכנין משחקות, אתה רואה את ההבדלים הברורים. אני חושב שזה כן גמור, כי כשאני מסתכל ואני כבר עובר למשחק הבא על נתניה, שבקושי מצליחה לגרד תיקו מקריית שמונה, עם כל השחקנים שיש לה, ויש לה סוללת שחקנים, שחקני התקפה אדירה, יש לה זרים כישרוניים בטירוף, אבל הפנטזיה של רוס קסטין לא מתממשת. הוא הביא מאמן, הוא אמר, אני רוצה כדורגל אטרקטיבי, טוב שהוא לא אמר מנורה על החולצה וכדורגל בברזיל, אבל הוא פשוט, זה לא שם, נכון, הייתה איזו הבלחה נגד מכבי חיפה, ושם זה נגמר. תראה, יש לו, לרוס קסטין עכשיו, יש לו משחק נגד ריינה, שהוא צריך לנצח, ואז הוא יוצא למשחק בית בטדי, נגד ביתר, בנתניה, ואז יש לו אשדוד, אז גם להם יש לוז לא קל. הפער כרגע הוא 4 נקודות כמו שאמרנו, מכבי נתניה מאוד מאכזבת. היא מאוד מאכזבת, אם אנחנו כבר נגלוש ביחד לכל המאבק הזה של הפלייאוף, אם אתה מסתכל על היכולת של 3 הקבוצות האלה, ודיברנו על זה גם בפרק הקודם, אין ספק שהקבוצה שנראית הכי טוב היום, מבין השלושה, במיוחד בסיבוב השני, היום ראיתי את הטבלה של הסיבוב השני, הפועל פתח תקווה מקום שלישי. בכל הליגה, הפועל פתח תקווה מקום שלישי, ונחש איפה מכבי נתניה? 7. לפני האחרון. יו. מקום לפני האחרון בליגה בסיבוב השני בצבירת נקודות, לאחר 9 משחקים בסיבוב. אז במומנטום הנוכחי, למרות המשחקים הקשים, הפועל פתח תקווה לגמרי הפייבוריטית לפלייאוף להגעה הזאת, וזה יהיה קריטי בשבילם. תקשיב, זה 5 משחקים שהמושבה היו בהם מלאים כמעט עד 0 מקום, בכל משחק זה המון אנחנו יכולים כסף, לחתום על זה. זה משמעויות כספיות. כן, זה... הפלייאוף הזה, לא סתם הם עשו את הגיוס, ראית הרי את הגיוס שהם עשו. גייסו 300,000. עזוב שהם קיבלו את הכסף מטאבי בסוף. זה קריטי, אבל גם להגיע לפלייאוף העליון בשביל קבוצת אוהדים, או לא אוהדים, במיוחד לפלייאוף כזה שבו יש לך 5 קבוצות גדולות, שבלפחות 4 מה-5 משחקים, המושבה תהיה מלאה עד 0 מקום, זה קריטי בשבילה. אין משחק שהיא לא תהיה מלאה. אולי נגד באר שבע, אולי לא, אבל בכל מקרה זה משמעותי. לעומת לשחק עכשיו בפלייאוף התחתון מול קבוצות כמו אשדוד וטבריה וקריית שמונה שאין בהם הרבה קהל, זה יכול גם להשפיע על העונה הבאה שלהם, ולכן הם חייבים לנצח את המשחק הרוב שלהם. הפועל חיפה בבית, להפועל פתח תקווה, משחק שהוא must win בשבילם, ואם הם ינצחו אותו, ישמרו על פער של 4 עם 9 בקופה, יהיה לי קשה לראות איך הם מאבדים את זה, אבל אתה יודע, כדורגל, נתניה יש לה זרים מעולים. נגלוש קצת למשחק של נתניה, אמנם הם עוד לא שיחקו סיפריאן והבלם החדש שהם הביאו, סיפריאן זה קשר שהיה קשר ברמה, לפחות אמצע טבלה בליגה הצרפתית, לאורך כמה שנים, ומעניין מאוד יהיה לראות איך הוא ישתלב בליגה הזאת, הם גם הביאו אחלה של בלם לפי הרזומה שלו, דיברנו על הזרים של נתניה, ועל המשמעות שלהם לקבוצה ביחס לישראלים. יש לה זרים מעולים, יש לה דבות, אברש. גם הישראלים שלהם טובים בעיניי. כן, אבל הם לא משמעותיים כמו הזרים. כשאני מסתכל על הזרים של מכבי נתניה, מבחינתי, יש לה לפחות 4 זרים. קרם ג'אבר, לא היית רוצה כמגן ימני? קרם ג'אבר לגמרי כן, אבל חוץ ממנו אני לא רואה שחקן שהוא טופ 3-4 בליגה. עוז בילו לא נכנס? עוז בילו יכול להיות שחקן ליגה. מאור לוי כקישור, שחקן קישור. נכון, שלושתם כן, אבל מבחינתי כשאני מסתכל על מכבי נתניה, החלק הכי משמעותי בה, ומי שנותנים את הטון, אלה הזרים. הם משדרגים את הרמה של הקבוצה, לפחות הרמת שחקנים שלה לטעמי. תשמע, הזרים כמו הוואטרה, תראה לי קבוצה שאם אני מסתכל היום על מכבי נתניה, אני יכול לחתום לפחות על 4 זרים שימשיכו איתי לעונה הבאה. זה לא משהו טריוויאלי בכל קבוצה. עוד לא ראינו את החדשים שדיברנו עליהם, אבל לדוגמה הוואטרה ודבו וטווארז, זה 3 זרים שאני בטוח משאיר לעונה הבאה. אז בוא נראה באמת איך יהיו הזרים שלהם, ואולי רוני לוי יצליח להפוך את הספינה איפשהו, יש לו משחק עכשיו נגד ריינה שהוא חייב לנצח, ואז יש לו ביתר, ואז יש לו אשדוד בחוץ, ובמחזור האחרון אני רק אגיד לך מול מי הם, יש להם גם הפועל חיפה בבית, אז הרצף שלהם הוא באמת יותר קל משל הפועל פתח תקווה על הנייר, אבל קשה עם היכולת הזאת לראות אותם עושים את זה, וסכנין לטעמי כבר לא במאבק, לטעמי סכנין עם הכדורגל הזה לא יצליחו להיכנס. מכבי תל אביב, ניצחון שלישי רצוף בליגה ובגביע, 4-1, 5-0, 4-0, אולי לא מול קבוצות גדולות,
אבל אבו פרחי פורח, והופך בעצם לפנדליסט של מכבי, עם כיבוש פנדל בצורה מאוד קלילה, חשוב להגיד, ושתי בישולים במשחק הזה. בנוסף אליו, יש לי שאלה, איזה רכש היה יותר חשוב למכבי? רוני דיילה או סאיטי? רוני דיילה. אבל זה גם לא רק בגללו, אתה יודע, דיברנו המון על האווירה במכבי תל אביב, אתה גם היית במשחקים שלהם לפני שהוא הגיע רוני דיילה, וזה פשוט נראה אחרת. זה פשוט נראה שכל האווירה במועדון השתנתה פלאות מקצה לקצה, וזה מדהים מדהים לראות את השינוי הזה, שמה שמדהים זה לא השינוי עצמו, כי ידענו שהשינוי הזה יקרה וזה מה שיקרה. אבל הצורה שזה יתפרץ בה פתאום, גם אם זה נגד יריבות חלשות, אני מדבר מבחינת קהל, מבחינת אווירת מועדון, מבחינת השירים, אני רואה את המשחק של מכבי תל אביב נגד בני ריינה. עכשיו, מכבי תל אביב משייטת כבר 4-0 לקראת הסוף, ואני שומע את כל הקהל בטירוף שם, שרים את השירים של מכבי תל אביב החדשים, המעולים שלהם. כל האווירה משתנה. הפער הוא 9. הפער הוא 9 עם עוד 14 משחקים לסוף העונה. יש לה פלייאוף עוד 3 משחקים נגד באר שבע. נכון. ועוד 3 משחקים גם נגד ביתר. מה דעתך, האם הם יכולים? אני רק אגיד שדיברתי השבוע עם חבר אוהד מכבי, ואמרתי לו שלפני שקופצים בהצהרות, הם צריכים רגע לפגוש קבוצה גדולה ומבחן אמיתי, וזה יקרה ביום שני הקרוב, אנחנו נדבר על זה בהמשך, עם קהל, אנחנו נסביר גם איך. בוא נראה. הם עושים ביתר ירושלים 2, כמו שביתר עשו לבאר שבע, מכבי אלופים בקונטרות, וזה מה שהם עושים. ביתר גם עשו את זה שנה שעברה למכבי, באחת-אחת. נכון. כאילו כל קהל כבר זה קורה, לעשות את זה כבר זה נהיה בלתי טריק נמנע. ידוע. זה בלתי נמנע. בקיצור, קטעת לי את חוט המחשבה. דיברנו על זה שהם צריכים לראות את הקבוצה הגדולה. נכון, אז דיברתי עם חבר ואמרתי לו שהם צריך לראות את מכבי מול קבוצה גדולה, וזה הולך להיות ממש ביום שני, ואם הם ינצחו בטדי, אז אחד אפשר להגיד שהם הם מועמדים מאוד חזקים לאליפות, תשמע, 9 הפרש זה הרבה. זה לא הרבה שמדובר במכבי. איך אמר? נכון, נכון מאוד. ואם הם ינצחו בטדי, והם יגיעו עם רוח גבית למשחק נגד באר שבע במחזור האחרון של העונה הסדירה, מה שנקרא, אל תספיד אותם. אבל בשביל שמכבי תחזור מבחינת פער, היא לא תלויה כבר בעצמה. היא הרבה תלויה בקריסה פוטנציאלית. לא יעזור לך. היא תלויה בקריסה פוטנציאלית של באר שבע. היא תלויה רק בעצמה. אם מכבי מנצחת את 3 המשחקים נגד באר שבע, היא תלויה רק בעצמה. נכון, אבל מפה ועד לצפות שמכבי תל אביב תנצח עכשיו, לדוגמה, 12 משחקים מתוך 14, כדי שהיא תיקח ביתר לא עשו את זה? ביתר עשו את זה ברצף קל יותר, לא ברצף... לא משנה, ומכבי עם שחקנים, הם יותר טובים משל ביתר חלקם. תראה, בסופו של דבר, כשהפער הוא 9 ואנחנו כבר רק 14 משחקים לסוף העונה, כדי שמכבי תצליח לחזור ובאמת לקחת את האליפות, יצטרך להיות פה נפילה קשה של באר שבע. זה לא שהפער הוא 3 עכשיו ויכול להיות מהפך כמו שנה שעברה. באר שבע לא מרשימים. חד משמעית, אבל עדיין צריכה להיות פה קריסה של באר שבע כדי שזה יקרה, וזה לא רק תלוי... אתה חושב שבבאר שבע לא רועדים מהפלייאוף? אני בטוח מרגיש שכן. מאוד, קודם כל אני מרגיש, ואנחנו נדבר על האווירה גם שהייתה בטרנר, אני מרגיש מאוד את הלחץ בקהל בבאר שבע, לא רק מביתר, ובעיקר לא מביתר, הרבה יותר ממכבי תל אביב, ומהשינוי מאמנים שמה, תשמע, דיברנו על זה גם בקבוצות של החברים, היה ברור שברגע שיהיה את הפיטורים של לזטיץ', מכבי תל אביב יחזרו לעניינים, לא ידענו עד כמה זה ייכנס במכה על ההתחלה, והמבחן הגדול שלהם זה באמת ביום שני, בלי קהל, עם קהל. עכשיו, שאלה שלי אליך, עם מי אתה פותח באגף ימין ביום שני, אם אתה היום רוני דיילה, עם אושר דוד או עם סאיטי? סאיטי קל. זה שחקן מעל הליגה. תקשיב, ראיתי אותו בדקות הראשונות שלו, בניצחון הראשון 4-1 על קריית שמונה, ראיתי אותו בגביע, בלייב. תקשיב, זה שחקן מעל הליגה. מעל הליגה. פשוט ככה, וזה עוד שהוא לא התחבר מלא לקבוצה. רק הגיע, תקשיב, זה באמת, זה רמה אחת מהרבה שחקני כנף שהיו פה בשנים האחרונות. ככה אני רואה את זה. במיוחד שהוא מגיע אחרי איזו תקופה קטנה שהוא לא שיחק בהמבורג, ותקשיב, זה חתיכת שחקן. תראה, בסופו של דבר, שחקן שהגיע מהמבורג, כנראה שיש לו כדורגל ברגליים. כן, אבל גם ברח לי השם שלו, מרסלן נקנה ב10 מיליון ולא יצא ממנו כלום. אבל הוא לא הגיע ישירות מהמבורג. אבל בסופו של דבר, שחקן שהוא בפרופיל כל כך גבוה לארץ, שקשה לראות אותו, לא מצליח. זה כמו בנסון, שקשה... דווקא בנסון, אני חושב שהוא הרבה פחות טוב מסאיטי. הרבה, בפער, יש הבדל עצום ביניהם. דיברתי עם אנשים, עם שחקנים ששיחקו נגדו כבר, כן, עשיתי בדיקות בשבילכם, הצופים שלנו, רציתי לשמוע את חוות הדעת של השחקנים עליו, ושמעתי שפשוט רואים את הטאץ',
רואים שהוא מעל הליגה הזאת ברמה, ושהוא לא אמור להיות פה עכשיו. שוב, זה ענייני פציעות שהובילו שחקנים לכאן, וענייני חוסר חיבור, אבל בסופו של דבר יש שחקנים, שאם הם מגיעים לפה, כנראה יש להם סיבה. גם נאואל, יש לו כדורגל. זה שלא יתחבר לו פה זה משהו אחר. אבל כדורגל יש לו. עכשיו, השאלה, עד כמה סאיטי יכול באמת לשנות את ההתקפה של מכבי תל אביב, הוא כבר שינה. ועד כמה הוא, קודם כל זה שהוא אני אגיד לך מה היה חסר מכניס גולים, למכבי. זה כבר משהו. מה שהיה חסר למכבי תל אביב זה שחקן חכם. עם כל הכבוד לדוידה ולעונה הקודמת, בסוף מדובר בשחקן מהיר, שעושה את אותו מהלך. דריבליסט, אבל גם לא דריבליסט מחונן, חשוב להגיד. נכון, הוא מסתמך אבל בעיקר על המהירות. ויש לו גם קצת פיזיות, והוא באמת בליגה הזאת, הוא שחקן מעולה. אבל שמגיע שחקן כמו סאיטי, ומעביר שחקנים תנועות גוף, בלי לגוע בכדור, משחרר כדורים חכמים מאוד לחברים שלו, שברגע שהם יבינו אותו על עיוור, הכדורים שלו הם וואו, ויודע לייצר מצבים לבד, זה רמה אחרת, זה קפיצת מדרגה. אושר דוידה לא ידע לסדר את המצבים כמו שסאיטי יודע. אושר דוידה לא היה לו בעיטות וסיומות וכניסות כמו שיש לסאיטי. המיקום של סאיטי הרבה יותר טוב. הוא אולי לא במהירות של דוידה, אולי טיפה פחות, אבל הוא גם לא איטי. זה שדרוג משמעותי מאוד לכנף ימין, ואני אומר לך, אושר דוידה הולך לפגוש את הספסל המון זמן. תשמע, זה קשה בשביל דוידה. במיוחד ביום שני, שאנחנו ניגע בעצם במשחק הזה אחרי זה. שנדבר לקראת המחזור הבא. עוד רשמים על המשחק, חוץ מזה שריינה אנמית מאוד. היה לי משהו מאוד, ברח לי מהראש. אמא שלי אומרת שאם שכחת, כנראה זה לא היה חשוב. כן, כנראה שזה באמת לא היה חשוב. אני עוד מעט אזכר. בית"ר ירושלים נגד באר שבע, משחק מרכזי. רציתי לדבר על זה שמכבי תל אביב, על הרכש היחיד שלה. מה דעתך על זה שהיא בעצם סוגרת חלון, רכש אחד, 9 נקודות מהפסגה? האם זה נראה לך משהו שמתקבל אצל הקהל? כן. תראה, רכש אחד, כשאתה 9 נקודות מהפסגה, מכבי תל אביב בעונה כזאת, מה שעברה עד עכשיו? כן. תשמע, הם אומרים בסוף יש לנו סגל שהוא חזק, יש להם סגל שהוא חזק, אין מה לעשות. אבל יכלו להביא עוד חלוץ. יש להם סגל חזק. יש להם סגל חזק, יש להם סגל רחב, יש להם שחקני התקפה מעולים, הכנפיים שלהם יודעות לייצר, ואיפה החשיבות של חלוץ באה לידי ביטוי? שהכנפיים שלך פחות מייצרים. ואצל מכבי זה לא הסיפור. אצל מכבי הם צריכים בעמדת 9, מישהו שיודע לשמור כדור. עכשיו, אבו פרחי, מסיבי מאוד. עזוב שהוא גם מייצר, אבל הוא בחור מאוד חזק. הוא עושה תנועות חכמות, הוא שומר על הכדור עם הגוף, הוא מחלק את הכדורים לאגפים כמו שצריך, ולכן אני לא חושב שמכבי הייתה צריכה. זה נראה שדיילה מאוד אוהב אותו, מאוד התחבר. איך אפשר שלא? מדברים אחד על השני, איך אפשר שלא? דיילה עליו, סליחה. איך אפשר שלא? תראה, אני עדיין לא בטוח שמכבי תל אביב לא הייתה צריכה להביא חלוץ. אני חושב שהם עשו בשכל, שהם מפתחים את אבו פרחי. אבל יכלנו להגיד את זה גם עד עכשיו, וזה לא פגע. בוא נראה איך זה ישתנה. אולי זה ישתנה באמת עכשיו עם רוני דיילה, שראינו באמת החיבור שלו לאבו פרחי. דור פרץ חזר לעמדה המקורית שלו. זה הגיע הזמן. זה באמת הגיע הזמן. אנדרדה מקבל דקות. הגיע הזמן, וזה עובד. וזה כנראה מה שהיה חסר למכבי. הם באמת לא היו צריכים עוד שחקן. כן. בית"ר ירושלים באר שבע. משחק העונה, הסתיים בניצחון באר שבעי 2-1. משחק בוא נגיד שמבחינת הרמה שלו, הוא לא התעלה לרמה שציפינו, אבל היה אחלה של אווירה בטרנר, משחק עונה באמת. חבל לי שזה שוב בלי קהל חוץ, וחבל לי שכל הענייני קהלים עכשיו וזה קורים, כי העונש הזה מבחינתי הוא אבסורד, אני רוצה... אבל בעלי הקבוצות חתמו עליו. נכון, אני לא מאשים פה את המנהלת ורק את המנהלת ואת ההתאחדות. מבחינתי, העניין הזה של העונש, שהוא משוחק רק נגד קבוצות גדולות. הרי איפה זה נוגע לדוגמה, הקהל של בית"ר לא יבוא לאשדוד. מה ההבדל? זאת אומרת, בכל מקרה, הקהל של בית"ר ימלא את רוב האצטדיונים בארץ, ברוב המשחקים, במשחקי חוץ. אז למה זה דווקא חייב להיות נגד קבוצות שהם 5,000 פלוס מנויים? לא מבין את ההיגיון בחוק הזה. יכול להיות שמישהו כן יודע את ההיגיון ומאיפה זה מגיע, ושישלח לנו את זה בתגובות. שתהיה כבר ענישה פרטנית. מה זה? ענישה פרטנית, די. ענישה פרטנית לא, אתה רואה שלא מתקדם עם זה כלום, אבל אני אומר, אין לי בעיה עם העונש, אין לי בעיה עם הרעיון של קהל חוץ. אבל למה רק במשחקים גדולים? לדוגמה, הקהל של מכבי חיפה לא מביא 6,000 ילדים למושבה, הוא לא מביא 3,000 לי"א, הוא לא מביא 5,000 לנתניה? כי אתה לא רוצה לפגוע בקבוצות הקטנות, בהכנסות שלהם. אין בעיה. זה ההיגיון, אגב. אין בעיה, אבל אתה לא יכול, זה כמו קבוצות הגדולות יכולות לבוא ולהגיד, וואלה, אני לא רוצה ראית בטרנר מי מגיע העונה בלי קהל? מכבי תל אביב, בית"ר ירושלים, מכבי חיפה. אתה מבין? אליפות עם כוכבית הם אמרו. זה מוריד מהספורטיביות.
זה לכל הקבוצות פשוט, אז זה מתאזן בסופו של דבר. אבל חלאס, באמת מספיק עם זה, כי אני לא מצליח להבין באמת אני לא מצליח להבין. אגב, למה אוהדי באר שבע לא הרימו שלט אין כדורגל בלי קהל, כמו שהם הרימו נגד מכבי חיפה, וכעסו על זה שדווקא אוהדי בית"ר הגיעו? חשבתי שהם רוצים לארח קהל חוץ. לא ברור. תשמע, בסופו של דבר קשה לבקש מהקהלים בארץ להיות באחדות מסוימת. זה לא... לא, אני פשוט שואל, למה קהל אחד כן, קהל אחר לא? צודק. והנה, מכבי תל אביב גם חטפה את זה על שבוע הבא בטדי. נחזור למשחק, אור בלוריאן פשוט מחזיק את ההגנה של באר שבע לבד מבחינתי. אני צפיתי במשחק, אגב, נשלחתי כשליח של הפודקאסט למשחק, הנה, גם אני הסתננתי ליציאי טרנר, הגעתי לבאר שבע, צפיתי במשחק. וישבת מתחת לבוקס של אוהדי בית"ר. לא, ישבתי מאחורי השער, איפה שהייתי אמור להיות כקהל חוץ, ישבתי, ובאמת הצלחתי להגיע למשחק, כמובן לא עשיתי בעיות, לא עשיתי פרובוקציות, באתי רק לראות את המשחק, ובאמת היה אחלה של משחק. אבל מה שהסתכלתי, במיוחד בחצי שבאר שבע היו קרובים אלינו, בעצם בחצי השני, תשמע, דור, אור בלוריאן מחזיק את ההגנה של באר שבע לבד. אני לא מדבר על הגול, כי זה גול מקרן, הגול הזה הוא לא קריטי מבחינתי, הוא קרן, זה מהלך נייח. אבל ההגנה של באר שבע מאוד מאוד רעועה, דיופ מבחינתי הוא לא בלם לרמה הזאת, הוא לא בלם של אליפות בליגת העל, ואני גם לא יודע אם להגיד לך מי התחליף שלו, כי מבחינתי ויטור, היום הוא גם לא בלם מספיק טוב בשביל לפתוח בהפועל באר שבע. אולי לנסות שוב את בלטקסה ולהחזיר את הקו שלפני, אבל בלוריאן היה אדיר, נקריא לך את הנתונים, 13 מאבקי אוויר, 11 מהם ניצח, ועוד 5 מאבקי קרקע, 4 מהם הוא ניצח, זה אחוזים מטורפים. 11 התערבויות הגנתיות, 2 טאקלים מתוך 2, 3 חטיפות, 6 הרחקות, באמת, היה במשחק מעולה, קיבל את המצטיין של המשחק, גם בנוסף לגול שלו, הוא באמת קיבל את המצטיין, קיבל לזכותו את השער, הוא באמת היה אדיר, והוא החזיק את ההגנה של באר שבע, היו לא מעט כדורים גבוהים שהגיעו גם לגונזלס וגם לקלול, ברובם הוא הגיע ראשון, כמו שהקראתי לכם פה על המאבקים, הוא באמת החזיק את ההגנה של באר שבע, והיא תאבד אותה בסוף שנה, קראתי שהיא מביאה את רוטמן, הבלם של פתח תקווה. לגבי המשחק, ביתר לא הייתה מספיק מדויקת בסיום. לא יצרה. בשליש האחרון המסירה אף פעם לא הייתה נכונה. זהו, בחלק האחרון ביתר פספסה המון כדורים שיכלו להשתנות, לדוגמה, התקפה הזאת של יונה שהתקדם ולופז הצליח לחטוף לו לקראת הרחבה, ההחמצות של מוזי ושל שואה, שהן החמצות שהן די מסמרות שיער, וביתר מפסידה פה 2-1, כבר 4 הפרש, תשמע, זה כבר נהיה סוג של משברון, יש לה את כל התנאים באמת לחזור לזה ביום שני, קיבלה טדי מלא באוהדי ביתר, בלי הקהל של מכבי תל אביב, אני הייתי שמח שהקהל של מכבי תל אביב כן יגיע, בצורה לפחות חוקית ולפי איך שמשחק אמור להתנהל, אבל זה לא יקרה, אנחנו שוב עם עונש, באר שבע פותחת פער של 4, ומעניין אם תצליח להחזיק את זה. אני רוצה לעבור איתך עכשיו שחקנים, אתה אומר לי במשפט על ההופעה שלו. יאללה. זלטנוביץ'. בגלל הגול אני אתן לו 7. לא ציון, תן לי איזה משפט. אוקיי, תשמע, הגול שינה את כל הדעה שלי עליו, אבל משחק סולידי. סולידי, דווקא אני ראיתי ההפך, זה שחקן שהוא סוג של פליימקר, דיברנו על אבו פרחי ועל החלוק, ועל זה שהוא מחלק כדורים, אותו דבר, הוא פיבוט. הוא חלוץ קיר, ואני מבין מאוד למה קוז'וך הולך איתו, והלך עליו, אני רואה את ההתאמה שלו למה שקוז'וך מחפש ממנו, אני פשוט חושב שהוא לא תורם מספיק לבאר שבע, והשער שלו הייתה נגיחה מדהימה, אבל שוב פעם, זה לא שוב פעם כנגדו, אבל זה שוב פעם טעות בהגנה של ביתר, בחיפוי שם, היה שם ממש... ירדן היה קדימה מדי, זה צמצם את גדרני, זה צמצם את קרבלי, וזה גרם לכך שמורוזוב היה בין 2 שחקנים. לא, תברש היה פה טעות לדעמי של 2 שחקנים, גם של תברש שלא חיפה, ולא ירד וראה את החור, ולא זיהה את החור, למרות שהוא היה עם הפנים אל המהלך, תסתכל על זה, אתה תראה שתברש עם הפנים ממש למהלך, אבל הוא לא מזהה את זה, ומורוזוב לא מחפה לשחקן הקרוב יותר, שזה מה שצריך לקרות, ואז גם מוזי היה צריך, אחרי זה להגיע לשחקן של מורוזוב, בקיצור, זה סמטוחה אחת גדולה, אבל... שחקן הבא, לופז, משחק לא מספיק טוב שלו, היה מאוד עצבני. הוא קצת מאוס כבר. כן, אני קצת קשה לי עם הגישה שלו, מרגיש שהוא כל הזמן מחפש את הפאולים ואת העבירות, אני לא יודע אם זה המארגן שבאר שבע יכולה לבנות עליו לעונה הבאה, הוא גם מאוד מבוגר, כבר בן 37. ונטורה וקנגו, השילוב שלהם. 8 ו8. הם פשוט מחפים אחד על השני בצורה מושלמת. מדהים. תשמע, ונטורה,
היה במשחק שקט אמנם, אבל הוא פשוט שולט באמצע ללא עוררין. כל עיבוד כדור קטן של קנגו הוא פשוט היה שם. נכון, והוא ביטל את יונה כמעט לאורך כל המשחק. בקלות. תשמע, די בקלות באמת. יכול להיות שזה לא התאמה שיצחק היה צריך לעשות שם בקישור ההתקפי, לא שיש לו יותר מדי אופציות, אבל ונטורה היה אדיר, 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 למרות שהיה במשחק בעיקרון מבחינת דיבור, ופחות לא שמעו עליו יותר מדי, באמת דיברו על שחקנים אחרים, אבל ונטורה היה מאוד שקט, מאוד חזק ואגרסיבי באמצע, וביטל את הקישור של ביתר. אינו ניסה לתת לו פייט, אני מאמין שנדבר עליו גם. ואינו וטוורש, זה הצמד הבא. זהו, רגע, רק מילה אחת על קנגו, לפני שאני עובר לאינו וטוורש. קנגו היה מעולה, מעולה. הוא היה שם ברגעים שבאר שבע הייתה צריכה אותו, עוד את הקהל, הוא באמת העלה קצת האווירה. אינו וטוורש. תשמע, האם זה השילוב שביתר לא יודע שהיא צריכה? יכול להיות, במשחקים ספציפיים, אני עדיין הייתי הולך על ניסיון לאחות את הקישור של אינו, יונה ומיכה או בן שימול, לא, סליחה, לא אינו ויונה, אינו וירין, ואז בן שימול, יונה או מיכה. אבל טוורש באמת היה במשחק טוב, אבל מאוד מאוד קשה מול ונטורה וקנגו, מאוד קשה שם באמצע. אינו היה מצטיין בביתר, תשמע, הכדורים הנייחים שלו התגלו פה לביתר, אני מקווה מאוד שביתר תשתמש בזה. היה לו לפחות 3-4 הגבעות שהיו מאוד מאוד מסוכנות ויכלו להסתיים בשער, ואחת מהם באמת הסתיימה זיו בן שימול שגם הרים כדורים יפים? כן, אבל זיו בן שימול לא משחק יותר מדי. מה דעתך על הדקות שהוא נותן? תראה, הוא לא נכנס במשחקים האחרונים, ועכשיו הוא נכנס ממש דקות ממש אחרונות, ואתה רואה שהוא משפיע, הוא מצליח לזוז, הוא מצליח, גם במיוחד שהוא מחליף את טוורש, אז אתה רואה את ההבדל בינו לבין טוורש, שהוא הרבה יותר מייצר, וכן זה היה חשוב בדקות האלה להכניס אותו, אני חושב שיצחק קצת איחר עם החילוף שלו. ושחקן אחרון שאני רוצה להתחיל את הדיבור עליו, יונתן עוזר. נתן משחק אדיר, אדיר. אני לא רואה אשמה בגול השני, יש אוהדי בית"ר שטוענים שיש לו אשמה בגול השני, אני פשוט ראיתי שחקן שפי 2 ממנו ברוחב ולא היה לו איך לעבור אותו, ככה אני ראיתי את הגול השני. ציל את בית"ר מלהתפרק שם, בראות עיניי, זה מה שאני ראיתי, שחרר כדורים מהירים קדימה בצורה מאוד יפה, דיברו עד עכשיו על משחק הרגל של מיגל, אבל הוא מסתבר עם משחק רגל לא פחות טוב משלו, ואני מקווה שהמשחק הזה ייתן לו ביטחון, ועוד דבר שאני מקווה שלא יהיה את אירועי נתנאל דלויה, או שוערים קודמים שהיו לפניו צעירים, שמגיעים למשחק אחד, בדרך כלל זה מול סכנין, איכשהו הפעם זה נגד באר שבע, שעולים למשחק אחד שהוא טוב, ואחרי זה הם פשוט דורכים. היית נותן לו לפתוח ביום שני? כן. עם מי אתה פותח? כן, קודם כל הייתי, כאוהד בית"ר, אני בכלל הייתי מעניש את סילבה. אני גם, אבל לא הייתי נותן לו, וזה לא משנה מול מי אני. רגע, חברים, שנייה, שמעתם את זה? אתה, כן. שמעתם את זה? איתי רוצה את סילבה בשער נגד מכבי, ואני... לא, אני לא אמרתי שאני רוצה אותו, אני הייתי מתלבט, אבל חברים, שימו לב שדור הסכים איתי. תספר להם מה קרה אחרי בני יהודה. לא רוצה, אני לא חוזר לשם. לא, תספר להם, אני רוצה שתספר להם. אני רק אגיד שאני חושב שמיגל סילבה הפקיר את בית"ר ירושלים, הפקיר את האוהדים שלה, השאיר אותם אחרי שהם נתנו את הדם, מילאו את אדי, ואני חושב שעל זה הוא צריך להיענש, גם אם זה יעלה לבית"ר בנקודות, והוא לא צריך לעלות לדשא, וצריך לחשוב טוב אם רוצים להאריך לו חוזה. לא צריכים להאריך לו חוזה, נקודה, דיברתי לך על זה כבר בפרק הקודם. אני אומר, צריך לחשוב טוב, אני כבר לא אגן עליו, כמו שהגנתי עליו בפרק לפני 2 פרקים, פרק קודם בעצם, ואני חושב שיוני עוזר צריך לתת לו את הביטחון, הוא צבר ביטחון במשחק מול באר שבע, על אף ההפסד בעיניי, והוא כן צריך לפתוח, גם אם זה יעלה לנו בנקודות. זו דעתי. תראה, זו התלבטות קשה מאוד, אבל בוא נראה מה יצחק יחליט, בסופו של דבר ההחלטה תהיה איתו. הקלפים אצלו. כן, הוא יכול להיות, תשמע, יכול להיות סנריו, אתה רואה סנריו אולי, שאולי בכלל מוציאים את מיגל סילבה מהסגל, כדי להכניס את 7 הזרים האחרים. תשמע, לא חשבתי על זה יותר מדי, פתאום עכשיו זה עלה לי, אבל אם כבר מחליטים ללכת עם עוזר, אז אני לא רואה בתכלס יותר מדי סיבות למה לא לשים את 7 הזרים האחרים. אנטווי, קרבלי, גדרני, טוורש, אינו וקלו. בגונזלס, סליחה. 7, קראתי היום שיש התלבטות אם להכניס את אנטווי לסגל, אם הוא לא יוכל לפתוח, זאת אומרת, האם להשאיר אותו מחוץ לסגל, כי הרי צריך לרשום רק 7 כל משחק. אני הבאת הרעיון פה. זהו, אתה מבין? דרככם ליצחקי, חבר'ה. כן, תגיעו אליו, ותשמע, זה התלבטות, כי אם כבר פותחים עם עוזר, בוא, אפשר להגיד שיכול להיות שהוא ייפצע או יקבל אדום, אבל בתכלס של העיקרון, בעיקרון אתה לא עושה חילופים של שוערים תוך כדי משחק, אלא אם השוער שלך פתאום מחליט לבעוט בשחקן של בני יהודה, ואז אתה כן צריך לעשות. אבל לא יודע, אולי הוא צריך להוציא אותם מחוץ לסגל. וואו, זה דילמה.
זה החלטות, ככה זה כשהבאת 8 זרים, עכשיו הם יצטרכו לקבל החלטות, ובצדק. בסדר גמור. יאללה, נשחק מי אני? יאללה. תתחיל בשאלות. אגב, רגע, לפני מי אני, אחרון, בליץ' חזר, ומעניין יהיה לראות אם הוא יפתח ביום תכף שני. אנחנו נדבר על זה, אנחנו מעניין נגיע יהיה למשחק הזה. מי יאללה. אני? שאל שאלות. תראה לצופים קודם כל, אני מרצה מעיניים. לא, הם יגלו ביחד איתך. אוקיי, יאללה. טוב, האם הוא שחקן בליגת העל כיום? כן, קבוצה שממוקמת בפלייאוף העליון היום? כן, קבוצה בטופ 3? לא, אוקיי. מגן או שחקן הגנה? כן, כן. שחקן הרכב בדרך כלל? כן. קבוצה במרכז הארץ? כן, כל השלישייה שהם לא בטופ לא. 3. לא. מי השלישייה? חיפה. מכבי תל אביב מקום שלישי. כן. חיפה פתח תקווה. התשובה היא כן. אוקיי. ישראלי? כן. וואו, אין הרבה כבר. שחקן הרכב, איתי רוטמן? יפה. ידעתי. אתה אוהב את השחקן, זו הסיבה היחידה אני מת עליו. תשמע, אני מת עליו כי הוא... איפה הוא שיחק בנוער? איפה הוא שחק בנוער? מכבי תל אביב? לא, נס ציונה לא ידעתי. ופתח תקווה. לא, אני לא מת עליו. שאגב, הוא עשה שם את ההופעת בוגרים הראשונה שלו ב-19-20, וזה קטע שהוא חצה את הכביש. תראה, הוא יופי של בלם, והוא מסיים חוזה, אתה יודע שבמקור הוא מגן. באמת? כן. תשמע, הוא מתאים... באתר הרשמי של הפועל פתח תקווה, אני מקריא לך מה כתוב עליו. יאללה. איתי רוטמן, גיל 21, ישראלי, מגן, 22 הופעות, 1980 דקות, 2 שערים, בישול, 3 צהובים. איתי רוטמן שיחק במחלקות הנוער של סקסי נס ציונה. אמרת שהוא רק בן 21? כן. בואנה, תשמע, הוא... שיחק במחלקות הנוער של סקסי נס ציונה ומכבי פתח תקווה, בעונה 19-20 רשם הופעת בוגרים ראשונות במדי מכבי פתח תקווה במסגרת הליגה הלאומית. גדול שהם משאירים פה עסקול למכבי פתח תקווה ולא היריבה העירונית. כן. לאחר מכן שיחק בסקסי נס ציונה, חזר בעצם לקבוצת הבת שלו, בעונות 21-2 ו-23-4, שבאמצע הוא היה בהפועל רמת גן לעונה, וחתם ב-2024 לעונה אחת עם אופציה לעונה נוספת בהפועל פתח תקווה. אפשר להבין איך הוא לא חתום כבר בביתר ירושלים? הוא חתום בבאר שבע. למה הוא לא חתום בביתר? הוא חתום בבאר שבע. אני קראתי את זה ואני פשוט לא מבין את זה. תשמע, הבלם הזה הוא הבלם הכי מתאים היום להיות בלם שלישי/רביעי בביתר ירושלים. הוא מסיים חוזה בסוף עונה, וביתר פשוט נותנים ללכת לבאר שבע. יש לי 2 נושאים, תבחר. אוקיי. שיפוט או חוקה חדשה? גם וגם. לא, מה קודם? נתחיל בשיפוט. שיפוט, אוקיי. נסיים עם ליגת העל. אוקיי, אז אני אתייחס אני אשים דיסקליימר כזה, ואני אגיד שמה שאני הולך להגיד עכשיו, זה לא תירוץ ולא במעט לכך שביתר הפסידו. ביתר לא הגיע לנצח. אם לא תיקו, הפסידו. או תיקו, הפסד. משחק של תיקו. תיקו, אבל כן. בסטטיסטיקה זה ניצחון לבאר שבע. לכיוון באר שבע. בסדר? בגול השני של הפועל באר שבע, הגיע מקרן שהגיע אחרי קרן. מה קרה לפני הקרן הזאת? לפני הקרן הזאת נבדקה נגיעת יד ברחבה של גדרני. ואכן הייתה נגיעת יד ששווה פנדל. למה לא נשרק פנדל? כי היו 2 נבדלים במהלך הזה. 2, לא 1, 2. עזוב רגע שנשאלת השאלה, האם השופט עיוור? אבל מה החוקה אומרת? אם בדקת פנדל, והיה פנדל, אבל לא נתת פנדל בגלל שהייתה עבירה לפני זה, עבירת משחק כלשהי, אתה צריך לבטל את מה שקרה אחרי. משמע, הקרן לא הייתה צריכה לקרות. שיגידו עדי באר שבע, אבל זה היה בקרן השנייה, אבל זה לא משנה, לא הייתה צריכה להיות הראשונה. בסדר? נכון. ועדיין נסם דיסקליימר לכך שזה לא קשור לזה שביתר הפסידו. אז השאלה שנשאלת, האם שופטי ליגת העל יודעים את החוקה? לא. התשובה חד משמעית במקרה הזה היא לא. אבל אני אומר, שוב, זה חוזר לשיח שעשינו בשבוע שעבר על 2 דברים. דיברנו על אחד מי יושב בבר, והדבר השני שדיברנו עליו זה מה עוד אפשר להוסיף לבר. ובאמת, הזמן הקצר הזה, למה לא לקבל החלטה אם יש קרן או אין? בזמנים הקצרים האלה. למה לא לקבל החלטות של האם יש נבדל או לא בזמנים הקצרים האלה? כאילו, זה דברים שהם משמעותיים במשחק. קרן זה נייח, זה נייח ממוצע, עזוב שנייח זה 4% גול, בסדר? תראה, כשאני מסתכל על הטעויות הספציפיות האלה, תשמע, במקרה שמה שאנחנו מדברים עליו, של למה לא לבדוק, אי אפשר להאשים את השופטים בארץ בזה, כי זה החוקים, זה החוקה בסופו של דבר של המשחק, וזה לא שבישראל... לא, אני לא טענתי שהם לא בודקים. אני טענתי שצריך להוסיף את זה. אין בעיה, אני איתך, אבל פה הטענות, הן צריכות ללכת
לגבוה יותר, למי שמנהל בעצם את החוקה, אבל לגבי המקרה, או מקרים ספציפיים, כמו מה שקרה בטדי, תשמע, זה החוקה, בטרנר, סליחה, זה החוקה, זה הזוי של זה, אתם לא יודעים את החוק, אתם לא יודעים, השופטים שבעבר, ספרו, הלו, ספיר, תשרקי בבקשה, היה נבדל, אין קרן, זה החוק. דיברתי בדרך לפה עם יוגב, ידידנו, שנבצר ממנו להגיע היום בעקבות אילוצים, והוא אמר לי דבר כזה, צריכים לשבת בצוות עבר, האנשים שהם לא שופטים, והם לא מתמודדים על תפקידים שיפוט בכירים, הם לא מתמודדים על תפקידי שיפוט באירופה, שהם בעצם, נקרא לזה רובוטים של המשחק, שמכירים את החוקה, ותפקידם עובר. זהו, פה זה נגמר. וככל שהם יהיו יותר טובים, אז עבר שהם ישבו בו יהיה יותר איכותי, מבחינת משחק. אבל השאלה אם אז לא יבואו ויגידו לך אנשים, רגע, אבל צריך להפעיל שיקול דעת, ואז האנשים האלה לא באמת ידעו להפעיל שיקול דעת, כי הם לא אבל הם לא צריכים. למה? כי הסיפור של עבר וההנחיות אליו הם מאוד שחור או לבן. נכון. אין פה דילמה. הדילמה ניתנת לידיו של השופט. זה הדבר שמבחינתי הכי לא נראה טוב בעבר אצלנו, וזה מה שבעצם מצטייר כל כך גרוע בעבר אצלנו, שאתה רואה שכל ההחלטות לא הולכות לפי החוק היבש של עבר. החוק היבש אומר התערבות במקרה של 100% גול, אדום, whatever, זה לא משנה. הם נותנים לשופט דילמות. כן, והם לא קוראים לו ב100%. כל פעם אני מסתכל, בחלק מהמקרים כן, חצי מהמקרים לפחות, הם לא clear red card או clear גול. איך אתה יודע שמשהו clear? אתה יודע? שהבדיקה לוקחת חצי דקה, כן. והשופט מסתכל על המסך 10 שניות. הרי מה קורה בעצם בבדיקות של 3, 4, 5 דקות? מה קורה? מחפשים בציציות, מקפיאים תמונות. לא, מה שקורה זה שהשופט, הוא מתלבט בתוך הראש של עצמו. כי הוא מצד אחד יושב לו, רגע, אם אני עכשיו ילך עם מה שאני באמת חושב, אז אולי יורידו לי נקודות, ושבוע הבא אני לא אשפוט את באר שבע בית"ר. אבל מה שהולך לו פה זה, רגע, אבל לא היה. לא היה. מה, אני אשרוק משהו שלא היה? כאילו, תשמע, זה מאוד מאוד הזוי לי, גם השיטת ניקוד הזאת של עבר, היא הכי אבסורד מבחינתי, כי בסופו של דבר, גם אמרתי לך את זה, גם שבוע שהקלטנו, התוצאה, האוטקאם, זה מה שמשנה. הרי למה איגוד השופטים הוציא, זה צדק, זה לא צדק, היה צריך להיות צהוב לזה, לא מעניין. הוא מוציא כדי לדעת מה היה צריך להישאר. אבל בוא נגיד את האמת, זה לא מעניין, מה שהיה מת. אין בעיה, אבל אם אתה מסתכל היום, לדוגמה, שופט מגיע לעבר... בוא נראה אם איגוד השופטים יוציא על זה סרטון. ברור שהוא לא יוציא. ברור שלא, פדיחת על. עבר הזמן כבר, יום רביעי כבר. פדיחת על. ברור, כי היית בחוקה. אבל לא משנה, בעיקרון, ברמת העיקרון, אם עכשיו כבר בודקים ומוציאים, זה צדק, זה לא צדק. אז למה להוריד ניקוד? חכה ליום רביעי שאחרי מחזור המשחקים. תגיד, ספיר ברמן הלכה לעבר ושינתה את ההחלטה, צדקה, או שהיא לא שינתה את ההחלטה למרות המלצת עבר, וגם יכול להיות שהיא צדקה, ואז אתה לא מוריד לניקוד. ושאלה קצרה, תענה לי במשפט. אתה זוכר שהיה פעם שופטי רחבה? כן. לא היו רלוונטיים, נכון? בחלק מהמקרים, לרוב לא. האם השופט הרביעי הוא סדרן או שופט? לא, כי אני לא מצליח להבין את זה שיש עבירות במרכז מגרש, והשופט הרביעי לא מתערב, כי הוא עסוק בלהיות סדרן, ואני לא מבין את זה שגם שופטים, לוקח להם, הם חושבים רגע, מחכים לראות אם השחקן מתגלגל, ואז שורקים עבירה. במקומים שנמצאים על סף הכוון ועל סף השופט הרביעי, אני לא מצליח להבין את האירוע הזה. איפה העזרה? יש לכם אוזניה. צריך לעבוד על התקשורת, נראה לי. אולי הווליום מחבר אותו. אולי צריך להגביר את הווליום באמת באוזניה. נושא הבא. אבל רק שתראה לך ספיר ברמן, למרות שבאמת היה את הטעות הזאת, הטעות היא לא עליה, זה של הכוון ושל עבר. לא אמרתי שטעות עליה. לא, כן, אבל ספיר גם בנושא הזה של העבירות מאוד מאוד מצטיינת בזה. היא באמת מצטיינת בזה. ביפן יש להם עכשיו עונת מעבר, כי הם עוברים מליגה קלנדרית, כמו שכולם עושים, את העונות משחקים שלהם, ובעונת המעבר הזאת הם הולכים לבחון משהו חדש. אין יותר תוצאות טקו. מה זה אומר? זה אומר שעכשיו נגמר המשחק בטקו, הולכים אחרי 90 דקות לפנדלים, ובסיום הפנדלים מי שמנצחת מקבלת 2 נקודות, ומפסידה נקודה. עכשיו אני אומר, קבוצה קטנה עדיין צחק על טקו במצב כזה. לגמרי. ואז מה נזכרתי? אתה מכיר את הקינגס ליג? של... שמעתי. ג'רארד פיקה. של פיקה והגוורו שם, כל של ג'רארד פיקה. שם פיקה הציע בזמנו, הוא אמר, אין יותר טקו, הוא הציע את זה בכללי לכדורגל, אין טקו, טקו שווה 0 נקודות. ואז אתה מחייב גם את הקבוצות הקטנות לשחק. תשמע, אתה צודק, אבל זה משהו שיכול לתת מאוד מאוד יתרון
לקבוצות גדולות. זה משהו שיכול לתת יתרון משמעותי לשאר הקבוצות שמתחרות הגדולות באמת, אבל תראה, זה רעיון מעניין מאוד, שאני מקווה מאוד שהוא ייבחן בליגה הסינית שמה, כי זה משהו זה איזשהו פרויקט שיכול באמת להשתנות ולהוציא ממנו דברים טובים. מעניין מאוד לראות איך זה ילך בליגה היפנית, סליחה, לא הסינית, עם דין דוד שמה ועם נטע לביא, אז זה באמת יהיה מעניין. אני לא רואה את זה מגיע לארץ או למקומות באירופה כל כך מהר, אני חושב שזה משהו שיבחן לאורך הרבה זמן, אבל תשמע, זה ממש לשנות את הכדורגל, זה לשנות לגמרי את כל הכדורגל, זה החלטה קשה שצריך לבחון אותה הרבה. אני דווקא הייתי הולך על הסיפור של מי שמנצחת יותר בסוף העונה היא האלופה, הרעיון של פיקה בעצם. אם יש שוויון נקודות, אתה מתכוון? מה זה? אתה מתכוון אם יש שוויון לא. נקודות? הוא אומר, אין נקודות בטקו. אוקיי. ואתה מכריח את הקבוצות הקטנות, שבעצם אוספות נקודה פה, נקודה שם מול הגדולות, לשחק. הם לא יכולות לשחק על טקו יותר. אין דבר כזה. אבל אז אתה בעצם, זה קשה, כי אז אתה בעצם, אתה יכול בעצם ליצור מצב להגדיל את פערי האיכות? כן. מצוין. ברמה ממש הכדורגל קיצונית. הוא אירוע בידורי. האוהדים צריכים ליהנות ממנו. אתה לא יכול להגיע למשחק ומדקה שנייה, לא יודע, שחקן של הפועל ירושלים, או חדרה, או סכנין, או you name it, נשכב לך על הדשא, שדקה ראשונה שוער תופס כדור, הוא מתגלגל על הדשא, כאילו דקה 90 והוא אבל אני חושב שיש עוד חוקים שיכולים להפוך את זה לנראות יותר טוב לפני שהולכים לתיקו. לדוגמה, החוק של 8 שניות, שהשוער תופס כדור, הוא חוק מעולה מבחינתי. אבל זה עניין של בזבוזי זמן קלאסי. אבל זה חלק מזה. זה לא גורם לקבוצה לשחק אטרקטיבי. כדורגל צריך להיות אטרקטיבי, כדורגל צריך להיות מענה, אוהדים באים ליהנות. אוהד לא יכול לסבול 90 דקות במשחק, שקבוצה מסתגרת בה ולא יוצאת בכלל להתקפות. אבל בסופו של דבר, זה גם יכול למנוע מהאוהדים של הקבוצה הקטנה יותר, לבוא יותר למשחקים, ויכולים להגיד, וואלה, הקבוצה שלא מסוגלת לנצח. היא לא יכולה לנצח בפערי תקציב האלה את הקבוצות הגדולות, ואז אתה תאבד את כל הקבוצות הקטנות. אבל זה לא נכון, כי כל קבוצה יש לה שאיפות. הפועל ירושלים לא שואפת להגיע לאירופה. הפועל פתח תקווה לא שואפת להגיע לאירופה. הם יעמדו ביעדים שלהם. אז מול הקבוצות הגדולות, ההפך. הם יראו את הקבוצה שלהם מנסה לשחק, הם יראו את הקבוצה שלהם תוקפת. וההפך זה אמור לגרום להם. זו דעתי לפחות. יכול להיות, שמע, בוא נראה איך זה יהיה באמת ביפן שמה, ואיך זה ילך. זה מעניין, זה משהו שצריך לעקוב אחריו. מחזור הבא, הפועל תל אביב, מארחת הפועל ירושלים, יום שישי, שעה 3. האם הפועל תל אביב תאבד... הפועל ירושלים היחידה שמשחקת בשעות האלה. האם הפועל תל אביב תאבד נקודות להפועל ירושלים? מה ההימור שלך? היא תנצח, אני הולך עם הפועל תל אביב. אתה הולך עם הפועל תל אביב. אגב, ראית שצדקתי במה שאמרת שניחסתי? שם עם ריינה, שאמרתי מעל 3 גולים הבדל? אתה זוכר את זה, תזכר, הכל בסדר. אני הולך על איקס. יואו. תשמע, קשה לי עם הכדורגל של הפועל ירושלים, אני לא רואה אותם ממשיכים... אבל הפועל תל אביב גם לא מייצרת יותר מדי. כן. הפועל פתח תקווה נגד הפועל חיפה? הפועל פתח תקווה תנצח ותתקרב להבטחת המקום. גם אני הולך על זה. קריית שמונה טבריה? קריית שמונה טבריה, בקריית שמונה, בנתניה כמובן, אני הולך עם ניצחון של קריית שמונה. מה, אנחנו עוד פעם הולכים אותו דבר? כן? גם אני הולך על קריית שמונה. יאללה. ריינה נתניה? ריינה נתניה, וואו. אני הולך על הפתעה, על טקו. אני הולך על הקלאסי, נתניה. אגב, גם ריינה הביאו רכשים. גם ריינה התחזקו מבחינתי יותר טוב מהפועל ירושלים בחלון הזה. אשדוד באר שבע. תשמע, רגע, שנייה, הפועל אשדוד באר שבע. אתה רואה את ריינה איכשהו נשארים אם מורידים לטבריה נקודות? אני אמרתי את זה כבר, שאני חושב שהם יכולים להישאר. הם יכולים, תשמע, אם יורדים לטבריה באמת כמות נקודות מסיבית, זה משהו שלגמרי יכול לקרות. אני אמרתי, אל תספידו את ריינה. לא מספידים. אשדוד באר שבע? אשדוד באר שבע בי"א. קנגווה בסוף כן ישחק, ראיתי. אני הולך עם טקו גם שם. אני מקווה לטעות, אבל אני הולך על באר שבע. יאללה. חיפה סכנין? חיפה סכנין, בסמי עופר, חיפה תנצח, 1. שער בכורה של בנסון. הגזמת. אני רואה משחק משעמם, אבל זה 1-0 כזה של חיפה. שער בכורה? בנסון, יכבוש. ומשחק מרכזי, מכבי תל אביב נגד בית"ר ירושלים. בית"ר ירושלים מגיעה בלי... 4 משחקים ללא הפסד. בלי ירדן כהן. ללא ניצחון. בלי מורוזוב. אצילי. בלי אצילי. אולי בסגל, אולי.
דעתך על המשחק? מי ינצח? וואו. ביתר עם חוסרים משמעותיים, מכבי תל אביב עם חיסרון משמעותי של בלי קהל, אולי גם יגיעו קהל, לא יודעים. אני עדיין הולך עם ביתר, אני חושב שביתר תתאושש ותנצח. גם אני הולך על ביתר. אתה הולך על ביתר? סימן חוסים אנחנו. ממש. ובנימה זו, רגע, תוצאות של שבוע שעבר? אנחנו תקריא לנו. דיברנו עליהם. אתה לא מקשיב לי. טוב, אני אעשה את זה בבריף. אתה, עם 3 ניחושים נכונים, 19 נקודות. אוקיי. יוגב, עם 3 ניחושים נכונים. במה צדקתי? מכבי אתה- תל אביב, אתה צדקת באשדוד, אשדוד, פתח תקווה פתח תקווה. ומכבי תל אביב. כן, בסדר. יוגב עם 3 נקודות, אוקיי. כמה נקודות יש לו בטוטל? 18. אני, מעליו. ואני עם 2 תוצאות נכונות. ואיפה זה שם אותנו בטבלה? אני ואתה בתיקו, הופה, 19? הופה. ויוגב עם 18. מעניין מאוד, צמוד. שבוע הבא, אני לא יכול לתפוס לך פער, בוא'נה, אמרנו כמעט הכל אותו דבר. נכון, אין מה לעשות. אני אמרתי לפניך, היה לך הזדמנות פתאום לשנות. אתה החלטת לא לשנות. יש לנו 3 משחקים שם. אתה החלטת שלא לשנות, בעיה שלך. משהו לסיום? מילה על הליגיונרים שלנו, מנור, שער בכורה על החיבורים, איזה יופי. בהמשך למה שדיברנו. בוא נראה, שמעתי שהם רוצים... דניאל פרץ סופג אש. וואו, איזה משחק, תשמע. סופג אש. הוא ספג אש, שלאו דווקא בצדק לטעמי, ראיתי את השערים שהוא חטף, לא יודע אם יצא לך לראות. תשמע, ההגנה של סאות'המפטון במחצית הראשונה, איבדה שם כדורים ועשתה שם שטויות, ראיתי את התקציר ועוד כמה מצבים. אולי שער אחד כן חצי באשמתו, היה לו איזה כדור שהוא יצא אליו אחרי שמגן מסר אחורה, לא טוב, והיה איזה שער שהגיע לחיבור של הפינה הקרובה, שגם אפשר אולי להגיד שהוא קשור, אבל סאות'המפטון במהפך פסיכי לגמרי, מ-3-0 במחצית ל-4-3, דקה 96, כובשים שער ניצחון בחוץ מול אסטר, וסולומון שם שער בכורה, לא שער בכורה, שער שני ברצף. כן, שער שני ברצף, לחיבורים הפעם, שער יפה, אבל פיורנטינה סופגת, דקה 96, גם גנדלמן כובש, תשמע, איזה יופי של סופה של הליגיונרים, כיף. אז אנחנו גם נכנסים לסוף שבוע. יאללה. אז שיהיה לנו סוף שבוע נעים, בשורות טובות. סע בזהירות. יאללה. להתראות. ביי לכם.